הגמרא במסכת חגיגה מספרת שפעם אחד החכמים, רבא בר שילא, פגש את אליהו הנביא ושאל את אליהו הנביא, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו בשמיים? אמר לו אליהו הנביא, הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר תורה בשם הצדיקים, אבל בשם רבי מאיר הוא לא רוצה להגיד. אמר לו רבא בר שילא, למה הוא לא רוצה להגיד תורה בשם רבי מאיר? אמר לו, בגלל שרבי מאיר למד תורה מאלישע בן נבויה גם אחרי שהוא התפקר, אז הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד תורה בשמו. אמר לו רבא בר שילא לאליהו הנביא, אבל הרי זה ידוע שרבי מאיר למד ממנו תורה, הוא ידע לברר את הפסולת. רבי מאיר היה חכם גדול מאוד, הוא ידע לקחת את הטוב מהתורה של אלישע בן נבויה ואת הפסולת לדחות. אמר לו אליהו הנביא, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה בשם רבי מאיר, ולכאורה הדבר פלאי, ואחי הקדוש ברוך הוא לא ידע שרבי מאיר ידע לברר את הפסולת של התורה של אלישע בן נבויה, הוא צריך את רבא בר שילא שיגיד את זה. אבל כתוב במפרשי הגמרא, כתוב יסוד מאוד גדול, הקדוש ברוך הוא יודע את כל הלימוד זכות שיש בעולם, בוודאי שהוא יודע את הכל, אבל הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם באופן כזה שהוא רוצה שאנחנו נגיד את הלימוד זכות. ברגע שאנחנו אומרים לימוד זכות על עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא מיד משתמש בזה. ואחד הדרכים שלנו להגיד לימוד זכות היום, שאנחנו רואים התשובה זה לימוד זכות גדול מאוד על עם ישראל. מדוע? כי אנחנו רואים שיהודי במשך 20-30 שנה עשה את כל הדמיונות והשטויות של העולם, היה שמה, וברגע שהתנוצץ בו נקודת האמת, מיד אנחנו רואים ברגע אחד, הוא רץ לקדוש ברוך הוא במסירות נפש מאוד גדולה. מכאן נלמד שכל טעות ושגיאות ודברים לא טובים שיהודי עושה, זה מכיוון שאין לו דעת. בגלל שהוא לא יודע, ברגע שהוא ידע, אז מיד הוא יתנהג בסדר. את זה להגיד לקדוש ברוך הוא, להזכיר לקדוש ברוך הוא. ואם אדם יודע על עצמו, אז הוא יגיד, יזכיר, ייתן את עצמו כדוגמה לקדוש ברוך הוא. תראה כמה שטויות עשיתי, כי לא ידעתי. עכשיו שאני יודע, אני משתדל להתרחם מזה בכל יכולתי. ללמד זכות כזאת על כל עם ישראל, כי לכל העדה בשגגה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.